הסרט שאתם עומדים לראות היום מדבר על המפעל ההנדסי החשוב ביותר של חזקיהו המלך, הטיית מי הגיחון לתוך העיר בין החומות. בזמן שאתם צופים בסרט, אני אבקש מכם לשים לב לנקודות הבאות, ולאחר מכן לענות על השאלות על דף. נקודה ראשונה, מה הייתה הסיבה שחזקיהו בנה את נקבת השילוח? 2. חישבו מה היה קורה אם חזקיהו לא היה בונה את נקבת השילוח. 3. מדוע לדעתכם נחשבת נקבת השילוח כאחד המפעלים ההנדסיים הגדולים ביותר עד היום? חישבו על אורכה של הנקבה, שיפור הנקבה, הכלים שהיו בידיהם באותם הזמנים. 4. ייתכן שכמה מכם היו בנקבת השילוח. האם תוכלו לכתוב בכמה מילים על הרגשתכם ומחשבותיכם תוך כדי הליכה בנקבה? צפייה נעימה ועבודה טובה. וירא חזקיהו כי בא סנחריב ופניו למלחמה על ירושלים, ויבעץ עם שריו וגיבוריו לסתום את מימי העיינות אשר מחוץ לעיר, ויעזרוהו, ויקבצו עם רב, ויסתמו את כל המעיינות ואת הנחל השוטף בתוך הארץ, לאמור, למה יבואו מלכי אשור ומצאו מים רבים. אנחנו נמצאים במעיין הגיחון. יש כאן כמות אדירה של מים. כל המים האלה, לפני תקופתו של חזקיהו, זרמו אל מחוץ לעיר בתעלות השקיה, השקו את חלקות השלכים של ירושלים וגם את גני המלך. כשחזקיהו נערך למצור האשורי, הוא חרד מהאפשרות שצבא סנחריב האדיר יתמקם מחוץ לעיר וימצא את מקורות המים של העיר זמינים לצבאו הגדול. הוא מחליט למנוע מהצבא האשורי את המים על ידי כך שהוא חוסם וסותם את המעיינות שמחוץ לעיר, כולל את מעיין הגיחון. הוא מטה את מי המעיין במנהרה תת-קרקעית שהוא חוצב בלב הסלע. שתי קבוצות החוצבים מתחילות בעבודה משני כיוונים, והן נפגשות באמצע. מים זורמים מן המוצא אל הבריכה. קצהו של המפעל בבריכת השילוח, השוכנת לבטח בתוך העיר בין החומות המוגנות. סיפורו של הפלא ההנדסי האדיר המופיע במפורש במקרא, תועד גם בכתובת השילוח, שהתגלתה 6 מטרים מקצה הנקבה. הנה העתק של השרץ, בכתב עברי קדום שמספר על אותם רגעים דרמטיים ששתי הקבוצות נפגשות זו עם זו. בעוד מניפים החוצבים את הגרזן איש אל רעו, ובעוד 3 אמות להינקב, נשמע כל איש קורא אל רעו. וביום הנקיבה היכו החוצבים איש לקראת רעו גרזן על גרזן, וילכו המים מן המוצא אל הבריכה ב200,000 אמה.